אני מדריך בעבודתי. מה את מדריך? מדריך נוער. אוקיי. ויש איתי מישהי שמדריכה איתי, ואנחנו הרבה פעמים מתנגשים בעבודה, כי אנחנו חושבים הפוך. היא חושבת ככה, אני חושב. היא חושבת משהו מאוד מוכתב, דרך מאוד מוכתבת, מאוד הגדרות. אני אוהב דווקא לפרק את הדברים. לא לפרק, אלא לא להגדיר אותם. למה לא לפרק? לא, כי הוא לא התכוון לפרק. כי לפרק זה גם תהליך של הגדרה. אבל גם לא לפרק. הוא מתכוון אמר שהיא עובדת בשיטה מסוימת, ואתה אומר שחררי, תני להם לזרום, תזרמי, לא קריטי. אני אוהב לתת את ההיפוך, לחשוב על ההיפוך. אוקיי. גם לתת לו כאילו מקום. והיה איזה שלב, אני כבר לא שם, אבל אני מלא את זה בשביל השיחה, היה איזה שלב ש... לא רציתי לשכנע אותה לחשוב כמוני. שרצית אותה לשכנע אותך כמוך? אוקיי. כן. אז אתה רוצה לדעת איך נגיד אתה יכול לשכנע אותה לעבור בו הצד? כן, נגיד. אוקיי, אז תסתכל. בוא תגיד לי מה היא חושבת, מה אתה חושב ונראה... בוא תתאר את המצב. היא חושבת... איפה זה? אוקיי. למשל, ש... ש... בעבודה שלנו יש הגדרות למה זה מדריך טוב. צריך לעבוד לפי ההגדרות. אוקיי. צריך, נגיד, אנחנו עובדים שניים בצוות, אז אנחנו צריכים לעבוד עבודה משותפת, אז אנחנו צריכים לדבר על הדברים, צריכים להיות מודעים אחד לשני, אנחנו צריכים להיות פרגן אחד לשני, צריכים לתת ביקורת בונה. בוא נדבר באופן כללי על איך גורם לבן אדם לשנות עמדה, אוקיי? תסתכל. בעיקרון, נגיד שזה הצד שלך, וזה הצד שלך. עכשיו, יש כמה דרכים להסתכל על המציאות, ויכול להיות שיש עוד צדדים. אבל יש כמה דרכים. דרך אחת, שהבן אדם רואה את שני הצדדים. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שהוא רואה רק את הצד הזה. אפשרות שלישית, רק את הצד הזה. עד כאן ברור? כן. לפי עכשיו, מה שקורה שהיא רואה רק את הצד הזה, אתה רואה רק את הצד הזה. עכשיו, אנחנו רוצים לעשות שני דברים. או להעביר אותם הצד הזה לצד הזה, או להעביר אותם הצד הזה לשני הצדדים. אוקיי? יפה. עכשיו איך זה עובד? אם בצד הזה, אתה בא ואומר לה, אני לא מסכים איתך, מה שקורה, אתה פוגע לה באגו שלה, אוקיי? ואז כל מה שהיא רוצה לעשות, זה להגיד לך, דווקא כן להמשיך להחזיק את העמדה שלה. אוקיי? עכשיו, מה שאני מנסה לומר, זה שאם היא אומרת משהו, ואת אומרת לה, לא נכון, ככה, הפוך, אז היא חובה קונטרסט, כאילו היפוך. עכשיו, מה שצריך לעשות אסטרטגית, מה שצריך לעשות אסטרטגית, זה קודם כל, את האגו שלה להרים קצת. איך אתה מרים את האגו? אתה נגיד נמצא פה, היא נמצאת פה. אתה מראה לה שאתה מסכים איתה. נגיד היא אומרת איזה משהו, אתה אומר לה, נכון, איזה חכם, וואלה, צודקת. הרמת לה את האגו, אוקיי? ואז קודם כל היא לא מאוימת, כי הבן אדם מפחד, כאילו אתה לוקח לו את, את הדעה שלו. כאילו מפחד שאתה כאילו אתה מבטל את הדעה שלו, אוקיי? עכשיו, ברגע שאתה מתחיל להזדהות איתה, ברגע שאתה כאילו בא לכיוון שלה, לצד שלה, אז היא כאילו מרגישה אותה בטוחה, היא יוצאת ממצב של הגנה. כי אינסטנקטיבית, בן אדם רוצה להגן על עצמו, אוקיי? אז היא יוצאת ממצב, עכשיו, אם אתה מזדהה איתה, אתה כאילו לא נגדה, לא פה, לא שם, אז היא יוצאת ממצב של הגנה. ואז, אחר כך, אתה לאט, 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 מביא אותה לפה. עכשיו, איך עושים את הלאט, לאט, לפה? איך עושים? אז מה שצריך לעשות, וקודם כל להביע הזדהות, עכשיו, כל פעם שאתה מביא לה, עכשיו מה התהליך? קודם כל, אתה צריך לא להגיד לה בואי תחשבי הפוך, לתת לה עוד זוויות, כאילו לא בבת אחת, זווית, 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 אופה, נגמר, ופתאום עבר לפה. אבל איך אתה עושה את זה? אם אתה תציג לה שהדעה הזאת, היא הפוכה מהדעה הזאת, היא לא תרצה לעבור. מה שאתה צריך לעשות, להסביר לה שהדעה הזאת זה שדרוג של הדעה הזאת. זה לא נגד, זה לא זה נגד זה, זה כאילו
הדעה הנגדית היא לא נגדית, היא בכלל פיתוח, התקדמות של המהלך. זה כמו נגיד מישהו, נגיד יש לו ילד, נגיד יש לו צעצוע קטן, אם אתה אומר לו, מה אתה צריך את הצעצוע הזה? מה אתה משחק בבובות? בוא קח צעצוע אחר, אז הוא כאילו חובש את הפוגל הבאיבו. אז מה עושים? אומרים לו, איזה כל הכבוד שאתה משחק בבובות יפה, בוא נביא לך בובות יותר טובות. אז הוא חובש, הבובה זה כאילו, שמה שנתת לו זה צעצוע יותר מתקדם, שזה לא במקום, זה כאילו נשאר, או כאילו נשאר עם שלו, וקיבל יותר גדול. עכשיו, מה זאת אומרת פרקטית? פרקטית זה אומר שכשאתה מנסה לשכנע מישהו להעביר אותו מרעיון לרעיון, אל תשתמש במילים של היפוך, של ניגודים, של קונטרסט. נגיד, אם אתה אומר, לא נכון. אתה יכול להגיד, זה נכון? אני אומר, כשאתה מנסה להסביר למישהו מסר, עכשיו אתה צריך להחליט מה אתה רוצה. אני לדוגמה, הרבה פעמים, כן אומר למישהו לא נכון, אתה לא צודק, זה בכלל לא נכון, רק זה נכון. כן אומר. שאלה מה רוצים להשיג. אם זה מישהו שהוא ישן בעמידה, ואתה צריך לזעזע אותו, אז תשלול אותו לגמרי. תגיד לו הפוך. או אם אתה רוצה לריב איתו קצת, תגיד לו הפוך. אבל אם אתה רוצה להביא אותה לדעה שלך, אוקיי? אל תגיד להפוך, תבוא, תנסה דרכה להגיע לדעה שלך. עכשיו, כשאתה מנסה להביא את דעתך, אז אל תציג את זה כהיפוך, אל תגיד לה, תראי, יש פה חיסרון. תגיד לה, במקום להגיד לה, יש חיסרון בדרך שלך, תגיד לה, אנחנו יכולים לשפר את הדרך הזאת. או בוא ננסה לעשות את זה יותר מתוחכם. או בוא, כאילו, שאז היא מרגישה שזה לא ניגוד לשלה. תבין? כי האגו, כאילו, מפריע לבן אדם לקבל את הדעה הנגדית. מה אתה אומר? עכשיו, לאט לאט. אתה נותן לה עוד טיפה, עוד טעימה, עוד טעימה, עוד טעימה, עוד טעימה, עד שבסופו של דבר היא עוברת לצד שלך, במידה שהצד שלך באמת יותר טוב. זה מה שבאתי לשאול, אם אני לא משקר על איזושהי צורה שאני אומר שזה יותר טוב. עכשיו בוא נדבר על השאלה הזאת, האם שאתה משכנע מישהו, האם בעצם אתה משקר או לא משקר? אז התשובה היא פשוטה, מצד האמת, אתה תמיד משקר ואתה תמיד לא משקר. כי מבחינה אבסולוטית, אתה יכול להגיד שזה הכי טוב, אתה יכול להגיד שזה הכי טוב, אתה יכול להגיד שזה לא משנה. עכשיו, אם אתה, עכשיו, מה האמת? האמת היא שמצדדים מסוימים זה יותר טוב, מצדדים מסוימים זה יותר טוב, וזה לא מדע, זה לא מדע מדויק, אין איזה נוסחה שרק היא יותר טובה. תבין, לכן בקטע הזה, אם אתה חושב שאתה משקר, אז אתה לא תצליח לשכנע אותה. למה? כי אז אתה כאילו משדר לה שאתה לא מאמין במה שאתה אומר. אבל מה שאתה צריך לעשות, זה לחשוב שאתה חושב שזה יותר טוב. שזה באמת ככה, זה לא עכשיו, אתה מבין? עכשיו, צריך להתרכז טוב טוב. אם כשאתה תנסה לשכנע אותה, אתה תשלול את הדעה שלה, אז זה שקר. כי אז אתה אומר רק מה שאני אומר זה טוב. ואז היא מרגישה מוימת. אבל אם אתה אומר מה שאת אומרת זה טוב, אבל יש פה עוד טכניקה, או בוא נשדרג את זה, או בוא נוסיף כאילו כתוספת, לא במקום, כתוספת, אז זה לא שקר, למה? כי אתה נתת לה עוד היבט, עוד זווית. עכשיו, בסופו של דבר, מי צודק, היא או אתה, בשיטה? כנראה שנכם. יפה, כנראה שנכם, השאלה באיזה סיטואציה. זה הסיטואציות כאלה, סיטואציה. עכשיו, כי אין שיטה שרק ככה. זה תמיד גם ככה. גם ככה תלוי בבן אדם, תלוי במקרה, תלוי באירוע. נגיד, לדוגמה, ילדים, נגיד בקטע של הדרכה, הם גם צריכים מסגרת וגם צריכים חופש. אם אתה תיתן חופש לגמרי, אז אתה כבר לא חינכת אותה בכלום. כי כל המשמעות של חינוך זה בעצם להגדיר לו גדרות. זה כן, זה לא, זה מותר, זה אסור, זה זה זה. לצד שני, אם אתה כל הזמן תגדיר לו גדרות, אתה הפכת אותו לרובוט. הוא כבר לא יהיה יצירתי, הוא כבר לא יכול לבטא את עצמו, הוא יהיה בפחד, יהיה בחרדה, יהיה בלחץ, יסנה את הלימודים, יסנה את האירועים, אוקיי? אז מה אני צריך לעשות? לשלב. גם לתת לו את החופש, הוא יכול להיות יצירתי, זה זה, אבל גם לצד שני, להגדיר לו. עכשיו, אם בן אדם רק מגדיר, זה דופה, זה, הוא, אז הוא לא זורם. ואם הוא יותר מדי זורם, אז הוא לא מתקדם לשום מקום, כי אין לו מטרה לאיפה הוא מגיע. כמו בעסק, אם אתה עובד רק לפי התוכנית, זה לא מצליח. כי אם פתאום קורה משהו לא לפי התוכנית, צריך להיות יצירתי, להעלות רעיונות חדשים. ואם אתה כל הזמן יצירתי וזה, ואין לך שום תוכנית עבודה מסודרת,
זה גם כן לא טוב, צריך כאילו שילוב. עכשיו, מה שקרה אצלכם כנראה שזה כאילו זה היה כמו שני ניגודים. אתה צד אחד, היא אומרת לך משהו, אומר לה לא נכון. כאילו אתה... זה לא משקרה. לא, לא משנה, אבל בתפיסה שלה היא חוותה את זה כאילו כהיפוך, כהיפוך. כן. זהו, כהיפוך. עכשיו, בגלל שהיא חווה את זה כהיפוך, אז הבן אדם באגו שלו לא מתאים לו להגיד שהוא טועה. כי הוא כאילו מנסה להגן על העמדה שלו. עכשיו, מה שאני בעצם אומר, שממה שאמרתי עכשיו, אפשר ללמוד גם את הדבר ההפוך. מה הדבר ההפוך? הדבר ההפוך הוא שיש אנשים שהם, יש להם אגו חלש, והם לא מאמינים בעצמם, והם רוצים להתקדם קדימה, ובן אדם כזה, דווקא יכול להיות שיותר טוב שתגיד לו שהוא טועה, כי אם תגיד לו שהוא טועה, יותר קל לו להזדהות עם זה שהוא טועה, מאשר שתגיד לו שהוא צודק. עוד פעם, יש אנשים שאם אתה תגיד לו שהוא טועה, הוא ישר הפך לשר סתם את האוזמן, הוא לא שמע מה אמרת. אז אתה צריך להגיד לו אתה צודק, ולהוסיף על מה שהוא אמר. אבל יש אנשים שאם אתה תגיד לו שהוא צודק, אתה בעצם, הוא לא ייתן לך יותר אמון. הוא לא ייתן לך אמון, הוא חושב שהוא כישלון. ואם אתה תגיד לו אתה צודק, אז הוא לא ייתן לך אמון. אז בן אדם כזה נגיד, אתה תגיד לו, תקשיב, אתה טועה, אתה יודע שאתה אומר שהוא טועה, אפשר אומר, נכון, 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 וואלה, זה בן אדם רציני, הוא יודע שאני טועה. הוא מבין שזה. כן, לא, כי השאלה גם מה הוא רצה לשמוע. יש בן אדם שהוא רוצה לשמוע שהוא טועה, ויש בן אדם שהוא רוצה לשמוע שהוא צודק. כי יש בן אדם שנמאס לו מעצמו, הוא מחכה, מי יגיד לי כבר שאני טועה? מי יגיד לי, מי יהיה מוכן להגיד? כי הוא רוצה להגיד לעצמו שהוא טועה, אבל הוא לא מצליח להגיד לעצמו שהוא טועה, כי הוא מפחד להגיד לעצמו שהוא טועה. אז הוא מחכה, מי כבר יבוא יגיד לי שאני טועה ויגיד לי מה לעשות? אז בן אדם כזה, אם אתה תגיד לו, תקשיב, אתה צודק, זה יכול להלחיץ אותו, מה פתאום צודק? אני לא, אני לא צודק, אני רוצה כבר להחליף את הצד שלי. לכן בן אדם כזה, אותו לא שתגיד לו, תקשיב, אני אגיד לך משהו, אתה טועה, הפוך, וואלה, באמת, תודה רבה. אבל יש בן אדם, שהוא, מה פתאום אני טועה, איזה טועה, אני צודק, כמה אני חכם, כמה אני זה. אז בן אדם כזה, אם אתה תגיד לו, טועה, אז הוא לא יסכים, אז תגיד לו, בדיוק הפוך. אתה צודק, איזה חכם, איזה גאון, איזה סיפורים, איזה עניינים, ואז לעשות לו את ההיפוך. ואתם, זה תלוי מה הבן אדם רוצה לשמוע. אם הוא רוצה לשמוע, יש בן אדם שיותר הגיוני לו שהוא טועה, ויש בן אדם שיותר הגיוני לו שהוא צודק. אם יותר הגיוני לו שהוא טועה, תגיד לו שהוא טועה, ואז הוא יגיד, נכון, אתה צודק. אם יותר הגיוני לו שהוא צודק, אז תגיד לו, נכון, אתה צודק. אז תגיד לו, אתה צודק, הוא יגיד לך, נכון, אני צודק, אני יודע שאני צודק, כל הכבוד. ואז בעצם הוא מזדהה איתך, אתה בעצם מתחבר לאני שלו, ועכשיו מתוך האני שלו אתה מכניס משפט נוסף, ואז מבחינתו זה האני שלו אמר את מה שאתה אמרת שהוא יגיד. עוד פעם, ברגע שהבן אדם רוצה לשמוע משהו ואמרת את מה שהוא אמר, יצרת איתו עכשיו התאמה, הזדהות, עכשיו האני שלו, מבחינתו אתה, שהוא רואה אותך, הוא רואה את עצמו. כשאתה מסתנחרן עם בן אדם, אז מה שקורה שאחר כך שהוא מסתכל עליך הוא כבר רואה את עצמו. לא רק שהוא רואה את עצמו, יש פה, רגע, קודם כל, מהצד שהוא רואה את עצמו, אז אם פתאום אתה מביא משהו שהוא לא חשב, אז הוא חושב שהוא חשב את זה. כי הוא כבר רואה את עצמו. יש פה דבר נוסף יותר מזה, כשאתה אומר למישהו מה שהוא רוצה לשמוע, אז מה שקורה זה לא רק שהוא רואה את עצמו בך, הוא גם אוהב אותך. למה הוא אוהב אותך? כי זה מפרגן לו, כי זה. אז אחר כך אם אתה אומר לו משהו, אז כבר הוא לא רוצה להיות איתך בקונפליקט. אז הוא כאילו, גם אם הוא לא מסכים, אז הוא משכנע את עצמו שהוא מסכים, כי הוא יודע, כי זה עלות מול תועלת. כי הוא יודע שאם הוא לא הסכים איתך, אז הערך שלך ירד בעיניו, ואז במילה גם הערך שלו ירד בעיני עצמו. עוד פעם, הבנתם את זה? אם הבן אדם אוהב אותך, יש לו עוד אינטרס להסכים איתך, כי אם הוא לא יסכים איתך, אז במילה הערך, אם אני נגיד לא מסכים עם מישהו, זאת אומרת שאני חושב שהוא פחות ממני, אם הוא פחות טוב, אז במילה זה שהוא מפרגל לי, זה פחות שווה. אז לפעמים כדי שהוא רוצה, הוא רוצה אומר, לא, אני רוצה להגיד שמה שהוא אומר לי זה טוב. אז הוא יהיה מוכן להגיד, וואלה וואלה, הוא צודק בזה ואני טועה בזה, בשביל שהתועלת שהוא מקבל מזה שאתה מפרגן לו, שהיא תישאר גבוהה. יש המון תהליכים. וזה התעתור שלך. זה מה שלפעמים אני מרגיש, לדוגמה, לפעמים כשאני בתהליך שלי, אז כאילו,
שאני רואה כאילו שאני כאילו נמשך יותר לרצונות פנימיים, אבל זה כאילו... זה פשוט שינה מקום, כאילו זה מה שאתה אומר. זה לא רק שינה מקום, לא זה רק שינה מקום. אבל מה שאני רוצה להגיד שכל לא, השנה... כאילו זה מוסווה, זה מוסווה, כאילו, כאילו זה משהו אחר, אבל זה אותו רצון. לא בהכרח אותו רצון. לא. עכשיו רגע, אבל בוא נלך כיוון אחר. עכשיו, כל מה שאמרתי עד עכשיו, אפשר לראות את זה גם לכיוון ההפוך. מה זאת אומרת גם לכיוון ההפוך? אם מישהו מפרגן לך, תדע לך שהוא עכשיו משחד אותך, משלם לך, ואחר כך הוא יגיד לך, טוב, טוב, תביא לי גם אתה משהו. עכשיו מה, סתם לב, אם מישהו מתחיל לפרגן לך, ואתה מתחיל ליהנות מזה, זה בעצם כמו משלם לך, זה כמו בן אדם נכנס לחנות, ולפני שהוא אומר מה הוא רוצה לקנות, הוא מתחיל לשלם, הוא בא לקופה, אומר, אני משלם עכשיו 100,000 שקל. אוקיי, קח מה שאתה רוצה. אז מה הבן אדם עושה? אם מישהו מתחיל לפרגן לך, שים לב שאתה יורד לנקודת חולשה, כי הבן אדם, כי הוא לא נעים לו אחר כך להתנגד לדבר שנתן לו תועלת. זאת אומרת, לכן אם מישהו מפרגן לך, או אם משהו גורם לך להרגיש טוב, תיזהר שיכול להיות שתכף הוא הכניס לך איזה משהו שהולך לקחת ממך משהו. או שהולך לנצל אותך, הולך לטעות אותך במשהו. ודבר נוסף, עוד דבר שצריך לשים לב, אם מישהו מסכים איתך, זה לא אומר שהוא מסכים איתך, יכול להיות שהוא בכלל רוצה לגרום לך להחליף צד, הוא רק מנסה לסובב אותך. הוא בכלל רוצה לקחת אותך לצד השני, הוא נגיד רוצה להרוג אותך, אבל לא יגיד לך רוצה להרוג אותך, אז הוא הולך לך כאילו בצורה סיבובית כזאת. רגע, בנושא הזה? הנושא הזה, מה? הנושא של השפנות. כן, על זה, אוקיי. אני בעצם בדיאלוג איתה, ניסיתי להסביר לה אמרתי לה שהיא צודקת מבחינתי, ואמרתי לה, את צודקת ויש עוד אופציות שגם הן צודקות, אבל אם לא, לא. כשאתה אמרת עוד אופציות, אתה הצגת את זה כמשהו שזה לא שלה. ככה היא ראתה, כן. כן, לא, אבל אז אמרת. אמרת, יש עוד אופציות, פירושו. את אחת מהאופציות, ויש עוד אופציות שונות. כן, לא אמרתי שאני לא מסכים איתה. אבל מה ביטלת? לא, יפה. אתה אמרת שאתה לא מסכים איתה. בוא ננסה לחשוב במה אתה לא מסכים איתה. תראה, במה אתה מסכים איתה? בזה שגם היא צודקת. במה אתה לא מסכים איתה? בזה שהיא חשבה שרק היא צודקת. ואתה אמרת, לא רק את צודקת, גם את צודקת. וזאת אומרת שמה היא רצתה להרגיש? היא רוצה שרק היא תקפת. למה? כי מה זה נותן לה להרגיש? ייחודית. סופר חכמה. לא, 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 לא. צודקת גם קודם את הצודקת. אתה הורדת את הצודקת. אתה אמרת לה, צודקת, אבל גם הם צודקים. אבל לא, רק אני צודקת. אני ייחודית, אני לא... עכשיו, למה זה יכול להיות שהיא רצתה להרגיש שרק היא צודקת? יכול להיות כי למדה המון. למדה המון לפניכם? לא משנה, יכול להיות, בעיקרון זה נופע בסופו של דבר מרגשי נחיתות. כי אם בן אדם רוצה להגיד רק אני צודק, אז זה מרגשי נחיתות. או שהוא באמת רק הוא צודק, גם זה יכול להיות, אוקיי. לא משנה, לא משנה, יש עוד היפוכים, אבל בחרתי איזה היפוך וזה ההיפוך שיצא. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, אתה היית צריך לזהות את ההתנגדות. ההתנגדות לא הייתה ב-את צודקת או לא צודקת, ההתנגדות הייתה ב-רק את צודקת או גם את צודקת. מה אתה אומר? מה אתה מבין? מה זה אומר לזהות את ההתנגדות? זיהיתי את ההתנגדות. אז זאת הספציפית הזאת? כן. אוקיי. אני חושב. כאילו נראה לי ש... אני היא חשבה שתוך כדי שיחה שאני לא מסכים איתה, ואני ניסיתי להסביר שאני גם מסכים איתה. אבל בוא תסביר לי מה הבנת ממני, במה אתה גרמת לה לחשוב שאתה לא מסכים איתה. כי היא הגיעה מנקודת הנחה שהיא צודקת, אז... לא, היא ידעה שהיא צודקת, וגם אתה אמרת לה שאתה חושב שהיא צודקת. אוקיי. אבל במה אמרת לה שהיא לא צודקת? בזה שהיא חושבת שרק היא צודקת. כן, אוקיי. תמיד יש מישהו שאומר, אנחנו צריכים רק משהו, יש מישהו שצריך גם משהו. עכשיו, מה נותן לבן אדם שהוא חושב שרק הוא צודק? מה זה נותן? מה לדעתך נתן לה שהיא חושבת שרק היא צודקת? איזה תועלת זה נתן לה? ביטחון עצמי. ביטחון
נכון בדעות שלה. עכשיו תעשה הפוך. למה זה שהיא חושבת שרק היא צודקת? למה זה נותן לה חוסר ביטחון עצמי בדרך שלה? שוב, לא. אני מנסה להראות לך את ההפך. זה שהיא חושבת שרק היא צודקת, זה גם נותן לה כאילו... מצד שני, זה גם מנמיך אותה מול עצמה. כי אז היא אומרת, אולי לא רק אני צודקת. אה, כן, באיזשהו מקום, כן. כי אם אתה אומר, כולם צודקים, בסדר. אתה אומר, לא, רק אני צודק. עכשיו, אז היא בלב שלה, היא אומרת, מה, באמת רק אני צודקת? מה, באמת כולם טועים? אבל מה לדעתך, את טועלת? בתת מודע שלה היא שומעת הכל. בתת מודע היא שומעת הכל. אוקיי, אבל בוא תמשיך, אז מה אמרת? אז אמרת שאתה ניסית להסביר לו שגם, היא אומרת לך, לא נכון, רק ככה. אוקיי. מה ניסה את זה? אז מה אתה חושב צריך לעשות מקרה כזה? אני הגעתי מאוד מהר למה אני בכלל רוצה מהסיטואציה הזאת. יופי, ואז ברחת מהסיטואציה. מה זה? אמרת בשביל מה להיכנס לקונפליקט? לא. אוקיי. נכנסתי לקונפליקט. אוקיי, איך אבל לשכנע אותה בכל זאת? בוא ננסה עכשיו לעשות תחקור. בן אדם שחושב שרק הוא צודק, איך אפשר לגרום לו לחשוב שההפך נכון ושהוא טועה לגמרי? האמת שמבחן המציאות, אני עשיתי מה שאתה הצגת בעצם, כי אני, באיזשהו שלב היא אמרה, לדעתי יש פתרונות למצב שלנו לעבודה ביחד. יש פתרון שניתן ציפיות, יש פתרון שאחד יפרוש, יש פתרון שנעבוד יותר בנפרד, יש כל מיני פתרונות כאלה שהציע, ואני אמרתי לה, בהתחלה אמרתי לה שלדעתי שום דבר מזה לא באמת פתרון אמיתי, כי זה סתם יש שינוי צורה של אותו מצב. ואז אמרתי לעצמי, בסדר, רק בשביל העניין, אז אמרתי לעצמי, נלך על משהו, נלך על הקטע של התיאום ציפיות, והיא אמרה, הציפיות שלי זה כך וכך וכך, אמרתי לה, כל הדברים האלה מבחינתי קיימים ואין איתן בעיה, אבל אני אשתדל להיות יותר. היא אמרה, חסר לי. זה חסר לי שנדבר יותר, חסר לי שיהיה לנו אמירה אחידה, חסר לי זה, ואין. אני אמרתי כאילו, סבבה, אז אני נזרום לכיוון שלה ואני... אז איזה שאלה פתוחה יש לנו על הנושא הזה? איזה שאלה פתוחה? על הנושא הספציפי הזה. בוא נניח שאין, יש לך שאלה פתוחה? אם לא, אני אמשיך את השאלה. שאלה היא, זה איך אפשר לגרום למישהו שאומר רק אני צודק, להראות לו שיש עוד אופציות. מה הדרך? אז הדרך היא לקחת את האופציה הנגדית, ולנסות לעטוף אותה בעטיפה של מה שהוא חושב. לדוגמה. תן דוגמה למישהו שחושב שרק הוא צודק. ואני רוצה להביא את זה. חברי כנסת. חברי כנסת. נגיד. אני אצטם דוגמה. אוקיי. כן. רק אני צודק. אני רוצה להרים כור גרעיני, וכל העולם... מפוצץ את היהודים, נגיד, יפה. עכשיו אני אומר, עכשיו אתה נגיד, רוצה להגיד לו שלא לעשות את זה. אתה רוצה להגיד לו, יש שתי אופציות, אבל נגיד, אתה לא יכול להגיד לו, יש שתי אופציות, ורק אני צודק. עכשיו, מה שצריך לעשות, התרכזות טוב טוב, זה לקחת את הרעיון שאומר לא להרוג את היהודים. בוא ניקח את ההיפוך. הוא אומר, תהרוג את היהודים. מה ההיפוך? לעשות שלום איתם. לא, אל תהרוג, זה היפוך קטן. תעשה שלום זה היפוך יותר גדול, ומה היפוך יותר גדול? תעשה להם טוב. תעשה להם טוב, כן. יש לנו גם כמה היפוכים, יש היפוך אחד של תהרוג, היפוך אחד של אל תהרוג, תעשה שלום, ותעשה להם טוב. עכשיו אנחנו רוצים להביא אותו מהמחשבה שאומרת, תהרוג אותם, לתעשה להם טוב. תעשה להם מסאז'. איך עושים? איך עושים כזה דבר? אני לוקח בכוונה את הקיצון הכי גדול, ההפוך. איך עושים? עכשיו תסתכלו, בעיקרון יש רק, לא כל דבר אפשר להפוך באמצעות השכל. מה שאני מסביר עכשיו, ואיך להפוך, זה לא מסובך. מה שאני אסביר עכשיו, איך להפוך מצד לצד, זה לא מסובך. זה באמצעות השכל עושים. למי שמתרגל את ההיפוכים, מי שכל דבר היפוך, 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 אז הוא יודע להפוך, הוא יודע מכל דבר להגיע לכל דבר. מה שאני אומר אבל שיש דברים, שאין להם היפוך בשכל, מה שפעם הסברתי. בדברים שאין להם היפוך בשכל, אם מישהו חושב על רק דבר אחד, אז אתה לא יכול דרך הדבר הזה להגיע להפוך שלו. אתה חייב או לצאת מהשכל, או לשלול את מה שהוא אומר. אבל בוא נלך עכשיו על הזה, זה מאוד פשוט. הוא רוצה להרוג את היהודים. הוא אומר, רק אני צודק. עכשיו אתה יכול להגיד לו, תראה, אולי אתה לא חייב להרוג אותם.
אולי אתה יכול לא להרוג אותם, אולי אתה יכול לעשות שלום, אולי אתה יכול לעשות להם טוב. זה לא מקובל, אומר לא, רק להרוג אותם. מה שצריך לעשות זה ללכת לשורש של רק להרוג אותם. למה? עכשיו, מה שצריך לעשות בעצם, אנחנו רוצים לקחת, לעשות טוב ליהודים, ולעטוף לו את זה בלהרוג אותם. זאת אומרת, אני רוצה לקחת את הדבר של לעשות טוב ליהודים, ושהוא יראה את הלעשות טוב ליהודים כחלק מלהרוג אותם. אתה רואה? הוא רוצה להרוג אותם. אני צריך לקחת את המוצר, את הרעיון של תעשה טוב ליהודים, תן להם נפט בחינם, ולהסביר לו שזה חלק מזה שהוא הורג אותם. קודם כל זה הכיוון חשיבה, אוקיי? הכיוון חשיבה אומר כך את הצד הנגדי, ותנסה להסביר איך הוא חלק בלתי נפרד מההיפוך שלו. איך לתת נפט למדינת ישראל בחינם, איך זה בעצם חלק מהתהליך של... לא, שלא הרוג אותם. כן, שלא הרוג אותם. עכשיו, למה מה שאמרת עכשיו לא מספיק טוב? כי אם זה חלק מהתהליך, יכול להיות שייתן להם את הנפט ואז יהרוג אותם, כי זה חלק מהתהליך. אז אני אומר, נעשה עוד יותר מתוחכם, לא איך זה חלק מהתהליך, להגיד לו שהדרך היחידה להרוג אותם, זה על ידי זה שהוא ייתן להם נפט, ובזה הוא כבר לא צריך יותר להרוג אותם. לא, אבל אז זה לא עושה להם טוב. שמת לב, תרכז טוב טוב. אם אני אומר שזה רק חלק מהדבר, אז זה גם, עדיין נשארתי גם וגם, אוקיי, אני גם יערוג אותם, וגם ייתן להם נפט, גם וגם. לא, לא, אנחנו רוצים להסביר לו שהדרך הכי טובה להרוג אותם זה לזה שאתה נותן להם נפט, ואם נתת להם נפט, אתה כבר רצית דרך עובד להרוג אותם. איך אפשר לעשות כזה דבר? איך אפשר לקחת את זה להפוך? מאוד פשוט, שואלים אותו, למה אתה רוצה להרוג אותם? כי... שים רעלה... תתרכזו טוב טוב, תתרכזו טוב טוב. אם אתה רוצה למישהו להחליף לו מצד אחד לצד שני, אתה שואל אותו, למה אתה רוצה את זה? אתה יורד רמת עומק אחת, עד שאתה מגיע למקום שאתה יכול לדחוף דרכו את הדבר ההפוך. מבינים את הרעיון? נגיד, למה את רוצה ככה וככה, ולמה ככה וככה? יפה, את רואה? זה משרת הכי טוב את הדבר הזה והזה. אבל למה אתה רוצה להרוג אותם? כי... בוא ננסה לחשוב, למה אנחנו מדינים לא רוצה להרוג את היהודים? כי הם לקחו אותם לפלסטינים. ואז מה? אוקיי, יפה. עכשיו, האם... אוקיי, כי הם לקחו לפלסטינים ומה? ואז מה? והוא רוצה... שיהיה רק... לא, כי זה עוד לא אומר לשאלה. כי הם לקחו לפלסטינים את הקרקע, ולמה הוא רוצה להרוג אותם? כדי ש... הפלסטינים... שתהיה רק את המערבית. כדי ש... כדי שתהיה רק אדמה ערבית, נגיד? מוסלמית. מוסלמית, נגיד. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זאת אומרת שמבחינתו, הוא רוצה להרוג את היהודים כדי לעשות ג'יהאד, נגיד. נניח. נניח, לא, זה מה האמת. מה אני יודע, מה רוצה? לא, בסדר, בוא נניח שזה הדיון שלו. עכשיו בוא נשאל שאלה. האם אני יכול להגיד לו, תקשיב, בוא תבינו עד לאיזה עומק צריך לחפור בקרקע. זה כמו נגיד שאתה רוצה בין שני בתים לעבור, צריך לחפור, כמו במנהרות של הפלסטינאים. אם זה נמוך מדי, יגלו אותם. צריך עוד עמוק, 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 עכשיו שם. תן דוח, צא צד שני. זה עמוק מדי, יכול להיות שכל עוד סרחות. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו בוא נסתכל. לעמוק מדי, יכול להיות שכל עוד יכולים לחפור יותר למטה. עכשיו תסתכלו, עכשיו תסתכלו. עכשיו בוא נבדוק. הבן אדם אמר, אני רוצה להרוג אותם. לתת להם נפט זה הפוך. להרוג זה צד אחד, לתת נפט זה צד שני. עכשיו בוא ניקח את הלהרוג, וניכנס עומק. במקום להרוג, לעשות ג'יהאד. Okay. האם לתת ליהודים נפט זה משרת את לעשות ג'יהאד? לא, מסקנה, צריך לחפור יותר עמוק. למה אתה רוצה לעשות ג'יהאד? צריך לחפור עד שנצליח להגיד לו, אתה רואה? אם ייתן את הנפט, מילד את מה שרצית. כאילו רד עוד רמת עומק, עוד רמת עומק, עוד רמת עומק, עד שאתה תוכל להגיד לו, אתה רואה, הדרך הכי טובה זה דווקא אם תיתן להם את הנפט. אוקיי, למה אתה רוצה לעשות ג'יהאד? כי? כי... כדי שיאמינו בעלה. כדי שיאמינו בעלה. אוקיי, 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 אוקיי. עכשיו, כבר מכאן אפשר למצוא פרצה. כי אם אתה רוצה שיאמינו באלוהים ואתה תהרוג אותם, במוחמד. כי אם אתה תהרוג אותם, אז איך הם יאמינו במוחמד?
קודם כל כבר, קודם כל כבר מהרעיון של אני רוצה להרוג אותם כי הם כופרים במוחמד. אוקיי, ולמה אתה רוצה, אז מה הם כופרים במוחמד? כי הם צריכים להאמין במוחמד. אוקיי, אז מכאן כבר החלפנו את הסוף. כי אם צריכים להאמין במוחמד, אז למה להרוג אותם? איך הם יאמינו במוחמד אם תהרוג אותם? אז קודם כל כשירדנו לעומק... רגע, אז קודם כל כשירדנו לעומק, אחרי שתי שכבות, שלוש, כבר הדעה שלו התחילה להתרועע. כבר הבינה התחיל לראות. כמו בינה, אתה מתחיל לפור, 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 פתאום בינה מתחיל ימין השמאלה. עכשיו, זאת אומרת שהסיבה שהיו, שמוחמד היה הנביא האמיתי, וצריך להרוג את היהודים בשביל, בגלל שהם כופרים במוחמד, זה כבר אומר, מהשיקול הזה עצמו, זה אומר למה לא להרוג את היהודים. זה לא אומר לתת להם נפט, זה לא אומר לעשות איתם שלום, זה, אבל זה כבר מכניס את האופציה של אל תהרוג. אוקיי, עכשיו בוא, ננסה עוד פנימה. אוקיי. הם לא מאמינים במוחמד, ואתה רוצה שהם יאמינו במוחמד. ומה אתה רוצה? להרוג אותם כי הם לא מאמינים במוחמד. אוקיי, ומה אתה רוצה שיהיה? אוקיי, ומה יותר טוב? יותר טוב שהם יאמינו במוחמד. ולמה אתה רוצה שהם יאמינו במוחמד? לדוגמה, למה אתה רוצה שהם יאמינו במוחמד? כי זה... הוא יהיה מצווה גדולה בשבילי. כי אתה רוצה לעשות רצון האל, אתה רוצה לעשות רצון האל וכו' וכו'. מה שאני מנסה לומר, שאם אתה מכניס את זה פנימה, בסופו של תהליך אתה יכול להגיע למסקנה שהדרך הכי טובה לקרב אותם לאלוהים זה לא לדעת שתהרוג אותם, אלא לדעת שתהיה מלכת בחינם. קודם כל אל תהרוג אותם, ב' כל תעשה איתם שלום, ג' כל תיתן להם נפט, ואז הסיכוי הרבה יותר גדול שהם יאמינו במוחמד, מאשר אם תהרוג אותם אז הם בטוח לא יאמינו במוחמד. לכן הדבר הכי טוב לעשות כדי לגרום ליהודים להאמין במוחמד, דרך אגב, עובדתית, אם הוא, נותן נפט, חצי מהיהודים מתחיל להאמין במוחמד. עובדתית. היהודים האלה בשביל כסף עושים כל דבר. אתה אומר להם כסף, ישר, מה אתה רוצה, להתנצר? מתנצר. תכלס, זה באמת ככה. אם עכשיו אחמד דיג'אד אומר, כל מי שבא מאמין במוחמד לקבל כסף, חצי מהמדינה הולכת למוחמד לזה. מה אני מנסה להגיד? עכשיו תסתכלו. אם הבן אדם... לדעתי גם אם אתה מכניס את הנב, לקשרי מסחר, מכניס כבר מיסיונרים, מכניס מיסיונרים ג'נרל זה. לא, הקשרי מסחר... כן, לדוגמה, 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 בדרך הזה תוכל להשפיע. כן. מה שאני רוצה להראות, שאם אתה נמצא ברף העליון, אז ברף העליון יש התנגדות בין... דוגמה, ברף העליון יש התנגדות בין להרוג אותם ללתת להם נב. אם אתה מתחיל לרדת למטה, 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 אז קודם כל הרף העליון מתחיל להזדעזע. הדבר שני, אתה פתאום יכול לראות שדווקא מהאלטרנטיבה אתה משרת יותר טוב את הרף התחתון של מה שרצית. במקרה שלך, לדוגמה, אם אומרים לנגיד, היא אומרת, תן דוגמה, מה אמרה? תן דוגמה לשני צדדים מנוגדים. מנוגדים? כן. כשהוא אומר משהו, אני אמרתי, זה היא אמרה? מה היא חשבה שצריך, ומה אתה חשבת שאפשר גם אחרת? היא אמרה שאנחנו צריכים שתהיה לנו עבירה משותפת מול הילדים, ואני אמרתי דווקא שיכול להיות גם שתהיה לנו עבירה נפרדת. יפה, יפה. נגיד דוגמה פה. שמה זה אומר? היא אומרת, לא, תקשיב, שאנחנו מדריכים את הקבוצה, אנחנו צריכים להיות כמו צוות מאוחד שהילדים שומעים דעה אחידה. אוקיי. הוא אומר, לא, אני בכלל חושב שיכול להיות, אני מבין את מה שאת אומרת, אבל בכלל יכול להיות יותר נחמד שישמעו שתי דעות שונות. מה פתאום, מה פתאום? בצורך הדבר כן, אבל זה לא מה שהיה בשיחה. אני אמרתי לה משהו אחר, אני אמרתי לה שזה נכון, ושאני חושב שגם יש את האופציה השנייה. זה מה שאמרתי עכשיו. אוקיי, אבל הוא מייצג השנייה. כן, אמרתי, לא, אמרתי שאמרת נכון, אני מבין את הדעה שלך שאומרת שרצוי שנחשב אותו דבר, אבל יש גם דעה אחרת שאומרת שכדאי שמדי פעם יראו חילוקי דעות. נגיד, אוקיי? היא אומרת, לא נכון. צריך שנהיה מאוחדים, אוקיי? אסור, למה? כי היא מפחדת שהילדים יחשבו שאתה צודק, ואז יפגע ברגשי נחיתות שלה, אוקיי? עכשיו, איך אנחנו גורמים לה להחליף את הדעה שלה לתוך הדעה שלך? איך אנחנו עושים? אז אם היא אומרת, אנחנו צריכים להיות מאוחדים מול הילדים, אתה אומר, צריכים לא להיות מאוחדים, זה נראה הפוך.
מה עושים? אומרים לה, תגידי לי, למה את חושבת שצריך? בוא, תצא אותה. למה את חושבת שכדאי שנהיה מאוחדים? מה הסיבה? שהם לא יתבלבלו. שלא יתבלבלו. כן. אוקיי. עכשיו בוא ננסה לראות. אם יהיה דעות מנוגדות, אפשר, אז אם יתבלבלו, יתבלבלו. אז עדיין אני עוד לא יכול להכניס, אנחנו רוצים לגרום לה להבין שיותר כדאי שיהיה דעות מנוגדות. עכשיו היא אומרת, הם יתבלבלו. עכשיו אם יהיה דעות מנוגדות, זה משרת את זה שהם יתבלבלו או לא? זה נוגד את זה. כי אם יהיה דעות מנוגדות, זה מגדיל את הסיכוי שהם יתבלבלו. Okay. מסקנה, עדיין אי אפשר להכניס את הרעיון הנגדי. מה עושים? חופרים יותר עמוק. למה את לא רוצה שיתבלבלו? אתם מבינים את הרעיון? אתם מבינים את הרעיון? כי אנחנו חופרים. כן, אני גם יש לי שאלה לזה. אוקיי, אוקיי, כי תסתכלו. מהעומק של אני לא רוצה שיתבלבלו, עדיין אי אפשר, אי אפשר היא לתרועה, ולכן צריך שנחשב הפוך. כן. אי אפשר עדיין, כי... ולכן לא נחשב הפוך, כי הם יתבלבלו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. למה את לא רוצה שהם יתבלבלו? מזכיר לי חיפוש בקיר. אה? מחפש בקיר את המערה בין החדר לתא בכלא. שיש טוק טוק טוק, פה אפשר לעבור. טוק טוק, פה יש חור, בוא נגנס דרך פה. כאילו אתה ממש בודק לא טוב, לא ש... עד שאתה מזהה את הפרצה, בדיוק. פה אפשר להיכנס. אוקיי, עכשיו בוא ננסה. שלא יתבלבלו, בשביל שיהיה להם אחר כך חיים יותר טובים. או, תעצור. זה מה שהיא אומרת רגע, זה מה שהיא אומרת? נגיד שאני שואל אותה, ולמה חשוב לך שהם לא יתבלבלו? כן. לא, אבל תראה את הטריק. וואלה, את צודקת, חשוב שאני אהיה בדעה אחידה. אוקיי, חשוב שאני אהיה בדעה אחידה, אוקיי. עכשיו את אומר לה, אבל אני אשמח שבוא ננסה להבין למה חשוב שאני אהיה בדעה אחידה, כי אני רוצה להבין את זה, אני רוצה לראות את החוכמה שלך, את ה... כאילו, את לא סתם זה, יש פה חוכמה גדולה. אתה לא אומר לה, תקשיב, אני תכף הולך להביא לך את ההיפוך. אתה אומר לה, בוא נשמע מה את אומרת. בכלל, ברור, מה זאת אומרת? כדי שלא יתבלבלו. וואו, נכון, את צודקת, שלא יתבלבלו. עכשיו, דרך אגב, רצוי מאוד שלפני שאתה משכנע מישהו, בהיפוך, שכבר יהיה לך מסודר את כל מה שהוא הולך להגיד, ואיפה אתה כבר הולך להכניס את זה, בסדר? שכאילו תדע מראש מה הוא הולך לענות, ותנתב אותו לאיפה שאתה רוצה. אוקיי, ואז אתה אומר לה, נכון, באמת שלא יתבלבלו, נכון, זה חשוב מאוד שלא יתבלבלו. וכולי, אוקיי, שלא יתבלבלו, ואז אתה אומר לה, ולמה, ובוא ננסה להבין, ולמה זה כל כך באמת חשוב שלא יתבלבלו, למה זה חשוב שלא יתבלבלו, כי? הביא אותם למקום טוב יותר. אוקיי, עכשיו תעצור. שהביא אותם, רגע, הביא אותם למקום טוב יותר, מפה כבר נתנו פרצה לסוף. כי אם אנחנו אומרים שלא יתבלבלו, אז אי אפשר להביא דעות, אז יותר טוב שלא תהיו בחוסר התאמה. אבל אם המקום יותר טוב, עכשיו זה כבר יהיה יותר רחבה. אז המקום יותר טוב, אז מי החליט שיותר טוב זה דווקא שלא יתבלבלו, ולכן שלא יתבלבלו. אולי יותר טוב זה שגם יהיה להם נגיד יצירתיות, שידעו לקבל החלטות, שיהיה להם יכולת להתקבטות, כי בחיים האלה, בסוף הם יצטרכו לצאת ויתבלבלו. אז אנחנו גם צריכים ללמד אותם איך להחליט כשהם מתבלבלים. אז אם היא אומרת, האלוהים שלי שלא יתבלבלו, אי אפשר להגיד לה, תקשיבי, אז אולי עדיף שכן יתבלבלו. אבל אם היא אומרת, האלוהים שלי זה שהם, יהיה להם חיים יותר טובים, זאת אומרת, תקשיבי, אבל כדי שיהיה חיים יותר טובים, אז אתה אומר, רגע, וכדי שיהיה להם חיים יותר טובים, בשביל זה כדאי גם שלא יתבלבלו, אתה אומר, רגע, ומה הם יעשו, רגע, ולמה כדאי שלא יתבלבלו, בוא נזרום, ולמה אם הם לא יתבלבלו, יהיה להם חיים יותר טובים? נגיד, מה היית תגיד לדוגמה? יהיה להם יותר סדר, יהיה להם... כן, אז הם לא יצטרכו להתלבט, אוקיי, כי הם לא יצטרכו להתלבט, כי הם... כי מה? יהיה להם כאילו... רשימה של דבר, של... יהיה להם כאילו מקום נכון להיות בו שתמיד ישאפו אליו, תמיד יהיה להם כאילו מכיוון ואיך אחד. יפה, אבל תשים לב שככל שאנחנו נכנסים יותר לעומק, ככה הדעה בסוף זה כבר מתחיל להתדלק, כבר מתחיל לנטות ימין ושמאלה, למה? כי בחיים האלה, הם בסוף יצטרכו להתמודד עם דעות מנוגדות. יכול להיות שמישהו יגיד להם משהו אחר, והם יצטרכו לדעת איך להחליט, הם יצטרכו להפעיל שיקול דעת, יצטרכו לראות מה הזהות העצמית שלהם. כי אתה לא הולך לחנך רובוטים, אתה הולך לחנך בני אדם. יפה. ומפה, עכשיו כבר אפשר להתחיל להכניס את ה...
את ההיפוך, לאט לאט להכניס את ההיפוך, עד שבסופו של תהליך אתה כבר יכול להפוך את זה בצורה כזאת, שכדי שיהיה להם חיים טובים, אז הדבר הטוב ביותר לעשות זה שאנחנו נביא דעות, אנחנו אפילו מראש נביא דעות מנוגדות, ואנחנו גם נלמד אותם איך לקבל את ההחלטות הנכונות, נגיד. וזה כאילו השילוב המנצח. אבל אם תשימו לב, שעוד פעם, אם אני נמצא בלבל העליון של הרעיון, אי אפשר זה, אבל אתה כאילו הולך עוד אחד למטה, עוד אחד למטה, עוד אחד למטה, ואז אתה מכניס, ואחר כך אתה יכול... אבל איך עושים? אבל איך עכשיו? עכשיו יש שאלה פה עוד יותר מתוחכמת. נגיד שאנחנו נכנסנו רמה אחת למטה, אוקיי? ואז הצלחנו להשחיל את הרעיון הנגדי. אבל אם אנחנו רוצים להביא את הבן אדם שהוא יחשוב שרק ההפך נכון. ואתם? להפוך אותו לדעה בקיצור. כן, כי מה שעכשיו הסברנו זה איך אפשר לגרום לו להבין שגם ההפך נכון. אבל אם אני רוצה לגרום לו להבין שרק ההפך נכון, אז איך אני עושה שרק ההפך נכון? אז אני מסביר איך עושים. זה אותו דבר, רק עכשיו דוחפים את זה למעלה. זאת אומרת, קודם ירדנו למטה כי את רוצה שיהיה להם חיים טובים. אוקיי, שיהיה להם חיים טובים. עכשיו פה אתה צריך להתחיל להגיד דברים שיובילו לכך שכדי שיהיה להם חיים טובים צריכים רק את זה. איך עושים? מה האמת? האמת היא שכדי שיהיה להם חיים טובים צריך גם וגם. גם צריך לתת להם משהו מסודר וגם שילמדו לקבל החלטות. אבל אם אנחנו רוצים להביא אותה לרק שהם צריכים את הדעות המנוגדות, מה שצריך לעשות זה להביא לטילים. אבל בחיים האלה הם כל הזמן יצטרכו לקבל החלטות. הם כל הזמן יצטרכו להחליט בין דברים. הם צריכים לתרגל יכולת קבלת החלטות. עכשיו פה בעצם כבר אתה לא נותן לגיטימציה לאחדות, לדעות כאילו עכשיו אתה פה כאילו מתחיל להביא את זה לכיוון, זה כמו שהיא אומרת אני לא רוצה שהם יתבלבלו, אתה כאילו כבר מביא את זה לרמה עליונה של אני רוצה שהם ילמדו להתמודד עם דברים מבלבלים. עכשיו אם אתה אומר, עכשיו סתכל טוב, אם אתה אומר אני רוצה שיהיה להם חיים טובים, אז מהחיים הטובים צריך גם שלא יתבלבלו וגם שידעו לקבל החלטות בדברים מבלבלים. אבל מה שצריך לעשות זה במילים להחליף את זה, פתאום בשיחה להחליף, לתת את הפוקוס על הצד השני של אני רוצה שהם ידעו לקבל החלטות ולהפוך את זה של... ולקחת את זה לקבל החלטות הזה ולהרחיב אותו לאט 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 עד שהמקום שאומר אני רוצה שהם יתבלבלו בכלל לא משהו שכחנו שהוא קיים. ואז אם אנחנו רוצים שהם ידעו לקבל החלטות כדי שהם יצליחו, כדי מה שעכשיו מעמיסים על סוד המון עומס, ואם לא, ועושים את זה עוד יותר מתוחכם, מסבירים, ואם לא נביא דעות מנוגדות, הם לא יוכלו להצליח. כי אם מישהו יגיד להם משהו הפוך משל עצמם, הם ישר יפחדו, ולא יהיה להם ביטחון עצמי, והם לא ידעו להסתדר, ואוי ואבוי אם כל הזמן יהיה בדעה אחידה, כי אז הם יצאו להעביר העולם, לכן זה חמור מאוד. אנחנו צריכים לעשות להם תמיד דעות מנוגדות, כדי שיהיה להם וגם הדרכה להסביר להם איך לקבל החלטות ואיך לשלב דעות. אז לאט לאט לקחנו, ביטלנו את הלגיטימציה של הדעה הזאת, דחפנו את הדעה השנייה. עכשיו, מי יודע לעשות את זה הכי טוב? מי שמבין את כל השורשים. אם מישהו אומר, אני חושבת שצריך שנהיה דעה אחידה, אתה אומר, אני חושבת שצריך שתי דעות. עכשיו, זה אחד מול השני. אבל אם אתה מסתכל למטה, אתה רואה איפה זה מתחבר, אתה מוריד את זה עד למקום לחיבור, כי זה בסוף זה כמו משולש כזה. כאילו עכשיו אתה אומר, בוא נרד למטה, עוד לא, אין התאמה. עוד למטה, או, הנה התאמה, יפה, עכשיו בוא נתחיל לחזור למעלה לצד השני. זה הכל. מה הבנת? אם אתה חכם, אתה יכול לעשות את הכל. מבין. אה? הייתה לי שאלה על הנושא הזה? כן, דבר. שקודם כל הסברים מהסוג הזה יצאים לעשות הרבה פעמים. ניתוחים כאילו לעומק של מה באמת הרצון העמוק, האמיתי, השורשי. וברגע שהגעתי לנקודת... מול עצמך? מול עצמך או מול אנשים? אני מדבר על חלק של תהליך של שכנוע. כן, מול אנשים. אוקיי. אבל זה באמת רציתי לשכנע, רציתי להסביר, טוב, אפשר לקרוא לזה לשכנע. להסביר ולשכנע זה אותו דבר. אוקיי, אז
בעצם שהראיתי כבר את הנקודת שקה, את הרצון, אבל אמרו לי, לא, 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 אני רוצה... למעלה. אני רוצה להרוג את כל הילדים. אוקיי, אז מה שצריך לעשות, זה לעשות את זה הרבה פעמים, ודרך אגב גם אפשר לעשות את זה גם בדרכים עוקפות. זאת אומרת, הרבה פעמים בן אדם קולט שהוא מתחיל להתרועע לו הבניין, אוקיי, ואז הוא ישר בורח חזרה למעלה, לא, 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 אני צריך שלא יתבלבלו, שלא יתבלבלו. אז מה עושים? אם נגיד אתה רוצה נגיד למוטט את הבניין פה, אז אתה יכול להגיד בוא נתחיל לחפור מתחת לבניין, ואז הבניין שהבניין ייפול, ואני אומר, רגע, רגע, הבניין עומד ייפול. אז מה עושים? חופרים בבניין ליד בכלל. אז שחופרים בבניין ליד, אז בסוף גם הבניין הזה נופל. בסוף הוא כבר לא יכול להתנגד, הוא כבר נפל. עכשיו, מה זה אומר? בדיוק. לוקחים איזה נושא אחר בכלל, תהליך אחר, ומאלצים אותו דרך התהליך השני להסכים שהוא צריך לעשות שינוי בתהליך הראשון. כאילו מלבישים, לוקחים אנלוגיה של הדבר. לא חגור בנערות. בדיוק, עושים אנלוגיה, כאילו לוקחים את התהליך לדוגמה, תראה, דוגמה. נגיד שהיא אומרת, אנחנו צריכים להיות בדעה אחידה, אוקיי? ואתה אומר, אנחנו צריכים להיות בדעה שונה. עכשיו, אתה יודע שאם תתחיל לרדת למטה, ישר תקלוט שאתה הולך לעשות לה היפוך, ואז היא תגיד, לא, לא. מה עושים? אתה צריך לקחת, אוקיי, מה המהות של אנחנו צריכים להיות בדעה אחידה, ומה המהות של אנחנו צריכים להיות בדעה לא אחידה. מה היא אומרה? המהות של להיות בדעה אחידה שלא יתבלבלו. זאת אומרת שהאויב שלך, הוא לא, אתה לא מנסה להוביל אותה לעומק, כך היא תראה שזה, אתה עכשיו אתה מציב אויב חדש, האויב החדש שלא יתבלבלו. עכשיו מה זה אומר? שאתה עכשיו צריך במשך היום לנסות להראות לה סתם בנושאים אחרים. תגידי לי, איך אנחנו גורמים להם לדעת לקבל החלטות? איך אנחנו גורמים להם להתמודד עם מה שקורה בחוץ? איך אנחנו גורמים? אתה כאילו דוחף את זה מכיוון אחר בכלל. אתה אומר לה, מה, במקום להגיד לה, תקשיבי, יש חיסרון בדעה שלך, אתה כאילו מכניס לזה את אותו דבר, רק בדבר אחר. אתה פשוט מציג את החיסרון. לדוגמה, נגיד שקורה, לדוגמה, נגיד אתה פותח את העיתון, כתוב ילדים, נתנו להם סמים וזה וזה. אתה אומר, אתה יודע, מה, תראה, איך אנחנו יכולים לגרום לילדים, נגיד שלא ייקחו סמים, איך אנחנו, ואז אתה עוטף את זה, איך אנחנו, תראי, שיקחו, אנחנו, את מסכימה איתי, תראי, מסכימה איתי שכדאי שנעשה שהם לא ייקחו סמים, נכון? ברור? ברור, מי לא מסכים? אז אתה אומר לה, אני חושב שאנחנו צריכים לתרגל אותה איך להתמודד עם דעות שונות משלהם. אוקיי, נשמע הגיוני. זאת אומרת, לקחת את הרעיון וצמצמת אותו למשהו אחד. כי היא יכלה להגיד לך, כדי שהם לא ייקחו סמים, אנחנו צריכים לתרגל אותם שהם צריכים לדעת לעמוד על של עצמם ולא לשמוע לדעות של אחרים. ואז זה אומר שאולי כן כדאי שתהיו בדעה אחידה, שהם תהיו להם מעוגן חזק. אתה אומר, לא, אני רוצה שנלמד אותם לדעת איך להתמודד עם, איך להתמודד עם פיתויים. איך, ולוקחים סיטואציות ואומרים לה, ואיך אנחנו עושים את זה, ואיך אנחנו עושים את זה, ואז לאט לאט היא חייבת לתרגל תרגולות של חילוקי דעות. ואז אתה אומר לה, אולי בכלל כדאי שכל פעם שיש לנו משהו, נביא שתי דעות הפוכות. אז בכלל בכיוון אחר הבאת לה את זה. הנושא הזה הבנו אותו? מה אתה הבנת? מה לקחת על עצמך מה שדיברנו? שיש כל ניגוד, ואם לוקחים כמה ש... להבין מאיפה הוא בא, אז סיבה, כאילו, בשלב כלשהו יש משהו אחיד שמשותף להם, נראה לי, ומה שמשותף להם, אז אפשר, נגיד, הניגוד שלך, אז אתה יכול להביא למה גם מה שנגדי זה גם דומה למה שאתה חושב, ואז כאילו לעשות לו תהליך הפוך. בדיוק. עכשיו, איפה לומדים את זה? בכיתה א', בבית ספר, בשיעורי מתמטיקה. סתם, לא בכיתה א', בכיתה אחר כך. מה לומדים? קחים לדי משוואה, נגיד ביניהם, תצמצם פה, תצמצם פה, תצמצם פה, תצמצם פה, תצמצם פה, תצמצם פה, שווה. עכשיו אם אתה רוצה, בוא נכפיל את הכל בשלוש, בוא נכפיל את הכל במשהו, בוא נלך לזה אגף אחר. אז אתה אומר, רגע, אבל איך הגענו מפה לשם? עכשיו אתה יודע, בוא נעשה הפוך, בוא נצמצם, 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 מכנה משותף, ועכשיו נלך לכיוון הזה. זאת אומרת, הרעיון אומר, תגיע למכנה משותף, דרך אגב, ככה מייצרים, ככה ממחזרים פסולת. אתה נגיד לוקח דבר,
אתה מפרק אותו לבסיס שלו, והבסיס שלו אתה בונה מה שאתה רוצה. אז אתה אומר, מה? מה שאני רואה פה עשוי מזה? אתה אומר, כן, הפכו אותו לבסיס, הבסיס צמצמו אותו חזרה לרף עליון יותר של צורה סופית. מחזור. כן, לא, אבל אני אומר, זה תהליך שהוא בכל דבר. אתה לוקח דבר אחד, מפרק אותו, מוריד ממנו את הצורה הסופית שלו, ואם אתה לא מצליח, אתה מוריד עוד צורה, עוד צורה, עוד צורה, כשהגעת לרמה בסיסית, מהרמה הזאת עכשיו אתה יכול ליצור מה שאתה רוצה, ואז בסופו של דבר לא תמיד עם רגע, אבל איך הגעתי לפה? יפה, זה הסיפור. עכשיו, אם אתה מראש אומר לבן אדם, תקשיב, אני רוצה מפה, תגיע לפה, אומר אי אפשר. אז מה שאתה עושה, אתה אומר לו, אין בעיה, בוא נלך פנימה, פנימה, פנימה. עכשיו, אלא דווקא לפי זה בתהליכים מקבילים, ואז כבר יותר קל לנתב אותו להיפוך. הבנו את הנושא?